אחרים. שכחתי לצלם לכם את חלק 4. מה יש לך? אני לא מצלמת אותך, תרגיעי, אני לא מצלמת אותך. היא קצת והיום אני הולכת לבדלה שלי שפשוט עכשיו עם זה, אז אני לא רוצה להראות אותה. תחתון בגד ים כזה, כן. אז כאילו לא יודעת מה שכן, אבל הזאת יש מלא עגילים, ממש מלא. אז טוב, אני לא יודעת אם אני בכלל להיכנס לבריכה היום. ובדרך שלי כאן אני לא אצלם אותה עכשיו. עכשיו לא רואים את התחתון אבל אז אפשר לצלם אותך? אוקיי, זרקתם את האמת. מה? תסתכלי אבל. לא רואה לי. אני צלמת את עצמי, לא רואים אותך. לא רואה לי. טוב. אני לא מצלמת אותך. לא אכפת לי. טוב, וחלק 4, חלק 2, לא נראה לי שזה מעניין. אני גם עם ג'קלין מהטרון. מה קרה? טוב, נראה לי שאת חלק 3 אני אעשה בארוחה שלנו וזהו.